היי חברים, כאן בר ברוך מאליפות איטליה למכוניות GT3. למעשה סיימנו עכשיו את המרוץ האחרון לעונת 2018, סופה שהלך לנו מעולה. את המרוץ הראשון סיימתי במקום השלישי, אחרי מספר עקיפות מאוד מרהיבות ומענות על רכבי למבורגיני ירוקים שצצו ככה בדרך. את המרוץ השני השותף שלי סיים במקום הראשון, אחרי שזינקתי מעמדה החמישית. מסרתי לו את המכונית במקום השלישי גם, עם שתי עקיפות יפות על מכונית הפרארי וה-BMW. הוא עשה עבודה מאוד יפה, עקף כמה רכבי למבורגיני ירוקות, רכבי למבורגיני ירוקים, והגיע למקום הראשון בפודיום, ככה שאנחנו מסיימים פה סופש בצורה מעולה, כתפנו הרבה גביעים הביתה. את האליפות סיימנו במקום השלישי, מקום מכובד ומאוד מאוד טוב. בסך הכל 5 נקודות בלבד מהמקום הראשון, וניקוד שווה למקום השני. זאת אומרת, מה שבעצם הוריד אותנו מהמקום השלישי זה חישוב של מספר הניצחונות. ברגע שאנחנו עם אותו ניקוד עוברים לבדוק את מספר הניצחונות, במספר הניצחונות אנחנו, מספר הניצחונות שווה למכונית הפרארי 488 של סטפנו גאי ופיסיקרה, שנינו עם 4 ניצחונות, ולכן עוברים לבדוק את מספר המקומות השני. במקומות השני נפלנו כי להם יש שני מקומות שני ולנו אפס, זכינו ב3 מקומות שלישי, מה שבעצם הפיל אותנו למקום השלישי באליפות כולה, אבל באמת באמת שזאת הייתה עונה מדהימה עבורי, עונה הכי חשובה שהייתה לי עד עכשיו במהלך הקריירה המוטורית שלי. נהניתי מאוד להיות חלק בכלל לא רק קבוצת האודי אלא משפחת האודי כאן באיטליה ובישראל, וכמובן בשבילי הקבוצה הזאת כאן לא הייתה רק קבוצת מרוצים שסיפקה לי בעצם מכונית מעולה, אלא גם משפחה שלמה שנהניתי מכל רגע שביקרתי כאן וקיבלתי את היחס הכי טוב בעולם פה בקבוצה. בנוסף אני רוצה גם להודות ליבואן הישראלי של אודי, צ'רמן מוטורס, שהחליטו גם לקחת אותי כפרזנטור השנה ולהשתמש בעצם המרוצים שלי פה בחול לחטיבת הספורט של אודי בארץ, שזה משהו שהוא מאוד מחמם את הלב שככה יבואן מחליט לעשות וכן לקדם את הספורט המוטורי ולראות בו איזשהו פוטנציאל קיים למחירות מורבות, שזה באמת גם קפיצת מדרגה עבורי במהלך השנה הנוכחית. כמובן שאני אשמח מאוד להיות חלק מהאודי גם בשנה הבאה ולהמשיך להתחרות בתוך המותג המצליח הזה. וקודם כל גם בסופו של דבר אני רוצה גם להודות לכולם, כמובן ערוץ ספורט 5 ששידר את כל המרוצים, לבועז קורפל ודובי מילר ששידרו את המרוצים ותמיד פרגנו ועשו את הכל כדי להראות מה הולך ותמיד פרשנו בצורה הכי טובה שרק אפשר, וכמובן לכל החברים ולכל הצופים שצפו מרוצים ומאוד מאוד שמח שצפיתם, זה ממש חימם לי את הלב והרגשתי את האנרגיות עד כאן. ניפגש בעונה הבאה, אנחנו חוזרים לארץ עם ניצחון טוב, וזהו, שיהיה לכם אחלה של שבוע חברים, ניפגש.